כמו שנטע אמרה קודם, אני עובדת בארגון שנקרא Just Vision, זה ארגון ש... בגדול עושה, זה ארגון ישראלי-פלסטיני-אמריקאי שמפיק ויוצר סרטים דוקומנטריים שמתארים מאבקים לא אלימים נגד הכיבוש. בשנה האחרונה אני מתפקדת כרכזת המדיה והפעילות הציבורית של הארגון, ובעצם מאחר וזה ארגון שהוא לא מוכר בישראל ולא עשה המון המון פעילות, נוצרה איזושהי הזדמנות לנסות לעשות חשיבה ותחקיר מה צריך ולאן ללכת ומה אנחנו יכולים לעשות עם ה... עם הכלים שעומדים לרשתנו. בעצם בשמונה החודשים האחרונים אני מסובבת עם השאלה הזאת, מי זה מוסטפה ברגותי, איזה מפלגות פלסטיניות אתם מכירים, ושואלת את זה המון המון אנשים, חלקן פעילות ופעילים, יותר רדיקליות, כאלה שהולכים כל שבוע להפגנות בשטחים בכל מיני מקומות, וחלקם סתם אנשים מהיישוב, ורוב האנשים אגב, זאת אומרת, כמות הידיים שהורמה פה מפתיעה, בהחלט, כי רוב האנשים או ששואלים, רגע, ברגותי זה לא זה בכלא, ויש כאלה שיודעים שיש עומר ברגותי שהוא מתעסק ב-BDS ויושב בארצות הברית. ובעצם הדבר הזה, המקום הזה שבו אנחנו נמצאים במין בועה, דוברת עברית, שמתקשרת ומנסה לתקשר עם עצמה, אבל לא מצליחה בכלל לדעת מה קורה מילימטר מעבר לגדר, לחומה, או אפילו בלי גדר וחומה, סתם כי זה בכפר השני ואנחנו לא בהכרח נכנסים אליו, גרם לי להמון המון המון תהיות ומחשבות ואיזושהי הבנה ש... זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש בעיה, כולנו יודעים שיש פער עצום בין מה שהתקשורת מספרת לנו לבין הדברים שקורים בשטח, אבל מה עומק הבעיה? זאת אומרת, האם המקום הזה שאנחנו נמצאים בו הוא בעיה של... אחוז מסוים באוכלוסייה, פלח מסוים באוכלוסייה שבאמת לא בקי ולא יודע, או שכולנו נמצאים באותה צרה. עכשיו, אם נלך לדבר הזה של איך, מה אנחנו יודעים ומה התקשורת הישראלית מספרת לפלסטין, אז בעצם אנחנו מגיעים לזה שמדובר ב- אנחנו עשינו להם, או שהם עשו לנו. זה אומר שאנחנו עשינו להם, אז לקחנו אדמה, או עקרנו עצים, או פינינו, או עשינו משהו רע, ובדרך כלל כשהם מתייחסים למה לפלסטינים, אז איזה דבר רע ונורא והיום הם עשו לנו. היינו יכולים לחשוב שמאחר ואנחנו נמצאים במרחב מאוד מאוד קטן, ויש דבר כזה שנקרא חדשות חוץ וחדשות פנים, מה שקורה במרחב הזה שמאוד מאוד מאוד משפיע עלינו, היה נחשב לחדשות פנים. בעצם הדבר הזה, המקום של הפלסטינים מולנו, נמצא כאילו זה, כאילו אנחנו נמצאים בירח, מאוד מאוד רחוק, הם נמצאים נורא רחוק, לא בטוח שהם בני אדם, הם לא בני אדם, יש להם שמות, אין להם שמות. והאופן שבו התקשורת הישראלית מתייחסת לזה, זה כאילו בעצם שום דבר לא קשור אלינו. אם נפרק את זה, אז קשור אלינו, חברתית זה קשור אלינו, וכלכלית זה קשור אלינו, ואני בכלל לא מדברת על כיבוש. התקשורת הישראלית מדברת על כיבוש. אנחנו מדברים על כיבוש, אנחנו מתייחסים אך ורק למנגנון ולמערכת ולא לא למה שקורה מאחורי זה. אנחנו פה? כן, כלומר, למשל, להרחיב את זה, אם יש מוסטפה ברגותי שעומד בראש מפלגה פלסטינית משמעותית, שהיא חלק מהשיח הפנים פלסטיני, כמו שיאל אומרת, נתייחס לזה בתור חדשות חוץ, כלומר, אנחנו לא מכירים את כל המפלגות שפועלות בהונגריה, אז אנחנו גם לא נכיר את כל המפלגות שפועלות ברשות הפלסטינית. מה לעשות שזה כאן, וזה תחת השלטון הישיר שלנו, אבל נתייחס לזה כאילו זה באמת קורה במקום אחר, ומי יודע באמת מה השם של ראש הממשלה שם וכן הלאה. אני רוצה לתת כמה דוגמאות קטנות של מה המשמעות של הדמיון הזה של הפלסטינים בתור משהו שנמצא במין אי שם כלשהו, שהוא לא כאן, שהוא חוץ, בתפיסה, אני קורא לזה תפיסה מטאפיזית או אנטי-גיאוגרפית, כי זה משהו מאוד מתעלם מהאופי של המרחב כמרחב אחד, ושם אותם באיזשהו מקום אחר. דוגמה מאוד קיצונית לזה הייתה לאחרונה ממש, כשהייתה את הסופה, והיו שסיקרו מה קורה עם פלסטינים בסופה, כאילו שבעזה יש הצפות, ושיש כפרים שמפונים, שיש אנשים שקופים ואין חשמל וכן הלאה. היו מעטים שסיקרו את זה, היו רבים שלא, כרגיל. אבל גם הארץ, למשל, העיתון השמאלני שסיקר את הסיפור הזה, סיקר אותו בצורה הזאת. הייתה כתבה מאוד גדולה על ההתנחלויות ביהודה ושומרון. הייתה סופה בהתנחלויות ביהודה ושומרון, הצבא הגיע, פינה כמה זה והציל. ואז בסוף הדבר הזה, בקטן היה,
כמו כן, הייתה סופה גם בגדה המערבית, וכך וכך יישובים פלסטינים נפגעו, ואתה קורא את הדבר הזה, אתה אומר, מה זאת אומרת, הייתה סופה גם בהתנחלויות ביהודה ושומרון, וגם בגדה המערבית. ושתי סופות בעצם, יש המון סופות באזורנו, כאילו, החורפי והגשום. הבאנו את אירופה, כאילו, זה, ויש ריבוי סופות. ואתה חושב, כאילו, על אותו כתב, העורך, שיושב וכאילו, מדביק את הדברים האלה, יש לו שני סיפורים, כאילו, אחד מ... לא יודע, מהכתב הצבאי או מהכתב לענייני פלסטינים או משהו כזה שהביא כאילו מה קרה לפלסטינים, ואחד שמביא את כתב התיישבויות או כתב כאילו משהו כזה, ואתה צריך להדביק את הדברים האלה ביחד, ואתה פשוט לא מדמיין את הדברים האלה כי נמצאים באותו מקום. איך הדבר הזה קורה בכלל? אז אתן עוד כמה דוגמאות. למשל, אני הייתי לפני 5 שנים, עבדתי בעיתון העיר. כולם שם נורא נורא שמאלנים, כאילו באמת, הכי שמאלנים, יותר שמאלנים מהארץ, הייתה מערכת מאוד רדיקלית, סגרו אותנו כי זה לא היה רווחי. אבל הייתה לי עורכת, כאילו, שהייתה מאוד מאוד ביקורתית, ונגד ההתנחלויות, ועשתה פרויקט, כאילו, עוד לפני שזה היה אופנתי, באיזה 2009, לסוף הדמוקרטיה, כל החוקים הגזעניים וכל זה כאלה שעוברים, וזה מאוד ביקורתית. יום אחד אמרתי לה שנוסע לחברון, אני לא זוכר אם זה היה בשביל סיפור או לא בשביל סיפור. אמרתי לה שנוסע לחברון, והיא אמרה לי, אפשר להגיע לחברון? עכשיו, היא יודעת שיש התנחלות בחברון, כאילו, אבל היא אמרה, זה לא מעבר לחומה, זה לא באיזשהו מקום כזה, אפשר, נותנים לישראלים להגיע לשם, עכשיו אמרת להם, את יודעת, יש אוטובוס מירושלים לחברון, שהוא אוטובוס מסובסד, הוא לפחות מהאוטובוס בין תל אביב לירושלים. כאילו, אנשים עושים שם כל הזמן, זה כזה, קברי אבותינו, כאילו, אבל בשבילה זה היה חלק מהאי שמיות הזאת, כאילו, מהמקום הזה שנמצא מעבר לחומה, שלא ברור בדיוק איפה היא עוברת, אבל בצד השני שלה יש משהו, וכאילו בצד הזה שלה יש משהו. עכשיו, שוב, איך הדברים האלה קורים? למשל, לפני חודש היה סיור של מערכת מעריב, סיור מטעם המועצה האזורית שומרון. אז לוקחים את מערכת מעריב לטיול במועצה האזורית שומרון, ושותים יין ואוכלים גבינות ועוברים בין כל מיני התנחלויות ומאחזים, וחוזרים הביתה ואומרים, וואלה, האמת, נסענו כל היום, לא ראינו הפלסטיני. כלומר, ואנשים עושים את הסיורים האלה, וזה סיורים שהם כאילו מאורגנים באופן סדרתי, בכוונה לעיתונאים, והרבה מאוד עיתונאים יוצאים לסיורים האלה, והם חוזרים הביתה, וזה מאשש להם את הדמיון הנפרד הזה, כי כיוון שכבר סללנו כבישים נפרדים, כאילו, ליהודים וערבים, וכיוון שכבר דאגנו שלא יראו מפה, ושלא יראו משם, ושיהיו גדרות, ואנשים לא יוכלו לזוז, ושההתנחלות תהיה במקום עם נוף נפלא, שיושב על אדמה של מישהו, אבל שלא רואים את הכפר שנמצא בעמק, וכל מיני דברים כאלה. אז חוזרים הביתה, ואז אחר כך כאילו עורכים את הסופה שהייתה גם בהתנחלות וגם בכפר, שלא ראינו אותו בכלל, אבל שנמצא 2 מטר משם. על אחת כמה וכמה, עזה שנמצאת כאילו בכלל, כאילו אין שם, באמת אין שם יותר התנחלויות, אז כאילו הסערה שקורית שם היא כאילו בכלל, באמת כמו סערה שמכה בחוף המזרחי של ארצות הברית, זה כאילו, זה סערה אחרת לגמרי. סליחה? שמענו שאין שמיים, אבל מה שנגיד לא כל כך שמענו, זה שבוע שעבר, האום הודיע שעזה מגיעה לנקודה שבה היא כבר uninhabitable, כאילו שזה מקום שלא ניתן לקיים בו חיי אדם. כמה מהתקשורת הישראלית ראתה בזה משהו רלוונטי בכלל, כאילו להתייחס אליו ולהגיד, זה פה, כאילו למה הוא uninhabitable, כי אין שמיים וחשמל וחומרים שישראל מונעת את כניסתם. אבל זה לא קורה פה, זה בחוץ. נכון, אבל לא הרבה, ועדיין החיים שם הם כמו שהאום מגדירים אותם. איך הדברים האלה קורים? שוב, אני מנסה לתת כל מיני דוגמאות. נפגשתי לפני כמה זמן עם אהוד יערי. עשיתי איזשהו תחקיר על העניין הזה של סיקור הסכסוך, סיקור פלסטינים על ידי התקשורת, ודיברתי איתו, אמרתי לו, כאילו, בוא נגיד שעכשיו יש איזושהי התקוממות פלסטינית משמעותית, נגיד שיש מלא הפגנות, כאילו, ברחבי הגדה. איך אתה חושב שיש סוכר? או שזה לא יסוכר, או שזה יסוכר רע מאוד בגלל שאין לנו כתבים שמכירים את השטח, אין לנו אף אחד שמסתובב ומכיר. אבל אני אגיד לך יותר מזה, אנחנו נמצאים כאן, היינו בנווה אילן, אומר, פה למטה יש כפר עם מסגד, אנחנו שומעים פה את הקריאות שלו, כאילו באולפן, אנחנו שומעים את הקריאות של המסגד 5 פעמים ביום, או כמה זמן שאנחנו נמצאים כאן, אתה לא תמצא אדם אחד בכל המערכת שיודע איך קוראים לכפר שנמצא פה למטה, שאת המסגד שלו אנחנו שומעים, זה עיתונאים. הוא אומר, אבל אני אגיד לך עוד משהו, בוא נגיד עכשיו שיש לך סיפור מדהים, כאילו יש לך סיפור, ראש הממשלה הפלסטיני מתפטר, גם הוא אמר לי, כאילו, אף אחד לא יודע איך קוראים לו, אבל בוא נגיד, ראש הממשלה הפלסטיני מתפטר. או כשקורה איזה משהו מדהים, יש התנגשות בין מפלגות בפרלמנט הפלסטיני או משהו. אחלה סיפור, סיפור שבונים ממנו חדשות על המציאות. בוא איתי עכשיו לעורך,
ונשאל, כאילו, אם הוא רוצה לשדר את זה. נגיד לך, אולי יש לך משהו על המלכה, נור. כאילו, כי הם יודעים שיש מדדי רייטינג, ושבמדדי רייטינג, כל כתבה שאיכשהו מזכירה פלסטינים, הרייטינג יורד למשך הכתבה, כאילו, צונח, וזה 40-50%, כאילו, חוזר בסוף הכתבה הזאת. אז כמה ישדרו כבר, כאילו, מי זה מוסטפא ברגותי? מי ראש הממשלה בכל זאת החדש? רמי חמדאללה. רמי חמדאללה. כן. עדיין? כן, כן. הולך וחוזר, אבל כן. בא והולך, אבל כן. שמעתם עליו אולי לפני כמה שבועות שהוא נעצר בכביש. הוא היה ראש אוניברסיטת הנג'אח, הוא עדיין. עכשיו, המצב הזה שבו הדמיון הזה של החוץ והאחרות הוא לא מצב חדש. אני אלך טיפה אחורה. אני רוצה לתת דוגמה מהספר המצוין הזה, אני לא יודע אם יש אותו פה בחנות, אבל הבאתי אותו מהבית. עיתונות תחת השפעה, אתם רואים כמה הוא מהור, כי קראתי אותו המון. עיתונות תחת השפעה, זה ספר של דניאל דור, שהוא חוקר תקשורת, שמה שהוא עשה זה פשוט לקח את שלושת העיתונים הגדולים, אז ידיעות ישראל, ידיעות, לא ישראל, ידיעות מעריב והארץ, בשלושת השבועות הראשונים של האינתיפאדה השנייה, ופשוט קרא אותם מההתחלה ועד הסוף, יום-יום, ופירק את איך העיתונות סיפרה את שלושת השבועות הראשונים, כאילו איך היא הסבירה, היה מתוכנן, לא היה מתוכנן, ערפאת, שרון, ברק, מי יזם אלימות, באיזה מצב, פשוט ניתח את זה כאילו יום-יום. אחת מהדוגמאות הנפלאות שהוא נותן בתחילת ספר, ואני הולך להעביר את זה ביניכם, שער של עיתון תל אביב, זה ידיעות תל אביב, מקומון של ידיעות, שבועיים אחרי תחילת האינתיפאדה, זה ה-13 באוקטובר, כמובן שגם בתוך הארץ, כאילו היו את כל ההפגנות והתנגשויות וזה. יש לנו פה שער, אתם תעבירו אותו ביניכם עוד רגע, שמה שאנחנו רואים בו זה המון זועם, כאילו בלהט הפגנה או משהו כזה, שתי מכוניות הפוכות. בצבע גם רואים שיש פה קבעית שדולקת, זה כאילו מצב של אש ודברים כאלה, והכותרת, בשעת מלחמה, ערביי יפו יתקפו את תל אביב. זו הכותרת. אם אתה מסתכל על כותרת... סליחה? בשעת מלחמה, ערביי יפו יתקפו את תל אביב. זו הכותרת של השער של המקומון. מעל זה בקטן כתוב, על פי סקר גיאוקרטוגרפיה, 40% מיהודי יפו משוכנעים, נקודותיים. כלומר, מיעוט מבין האנשים שענו לסקר חושבים שאולי במצב כזה כך וכך. מי שנכנס פנימה וקורא את הסקר, גם רואה שהם לא אומרים שערביי יפו יתקפו את תל אביב, אלא שהם יתקפו יהודים ביפו, שזה לא, כבר לא ההתקפה המאורגנת מיפו על תל אביב, ושהם כאמור מיעוט, ואחר כך, בעקבות מכתב למערכת שהתקבל שבוע לאחר מכן, התברר שבתמונה מה שרואים זה המון יהודי שתקף מכוניות של ערבים. זה, אבל לא משנה, כי השאר יש פה המון מתפרע, מכוניות הפוכות, אש בשעת מלחמה, ויהיה יפו יתקפו את תל אביב. ידיעות תל אביב, זה המקומון של תל אביב, אתם יכולים להעביר את זה ביניכם, סתם להתרשם. דפדפו גם בספר, הוא נהדר באמת. והדבר הזה, אני, כאילו, אני ראיינתי את אהוד יערי בשביל פרויקט שעשיתי בשביל Just Vision, הארגון שאייל עובד בו ואנחנו קשורים דרך זה. עשיתי פרויקט על איך התקשורת הישראלית סקרה את האינתיפאדה הראשונה, ואנחנו רואים שוב ושוב את אותם דפוסים שראינו פה בשאלות בהתחלה, שהייתה יכולה להיות מחאה עממית רחבה, יום שלם שבו כולם מחרימים את בית הספר, או שהצבא סוגר את בית הספר, אז כולם עושים לימודים עממיים, או שמארגנים ועדה שמספקת אוכל, או שעושים שביתות ולא פותחים את החנויות, והדברים האלה פשוט כמעט בכלל לא היו מסוכרים. אם באחת מהשביתות הייתה גם הפגנה ושם זרקו אבנים, עימותים וזריקות אבנים בכך וכך. אבל זה שכל הגדה, מאות אלפי אנשים, משביטים את החנויות ויושבים בבית בשקט כאקט כאילו של מחאה שקטה ולא אלימה, זה פשוט לא קיים. כן, רק עם קצת עוד דבר. המחקר הזה שחגי עשה על האינתיפאדה הראשונה בשביל פרויקט חדש שלנו, מבחינתי היה איזשהו מין סוג של קש ששבר את גב הגמל, גם את הגמל וגם את הגב שלו. אני חושבת שאחד הדברים המדהימים מבחינתי לגלות זה, בתור הייתי בת 10 כשהתחילה האינתיפאדה הראשונה, והדברים שאני זוכרת זה דיבורים על המוני אנשים שזורקים אבנים וצועקים איטבח אל יהוד. ובמסגרת התחקיר שחגי עשה, בעצם לא נמצאו כמעט עדויות לזה. זאת אומרת, הקריאה הפופולרית הייתה חייבר חייבר, שבשביל להסביר אותה ולתקשר אותה לקהל ישראלי, צריך להסביר קונוטציה היסטורית ודתית. והרבה יותר קל להגיד, הם אמרו, הם צעקו איטבח אל יהוד.
שלא נדבר על זה, שאין דבר כזה, זאת אומרת, זה לא ערבית, אידבח אל יהוד. עכשיו, אנחנו ככה נסגור תכף ונפתח נפתח קצת לדיון ושאלות, אבל בעצם חגי ואני עובדים בחודשים האחרונים על פרויקט חדש שנובע הרבה מאוד מתוך התחקירים האלה והעבודה הזאת והניסיון של שנינו, כל אחד מהכיוון שלו בשדה התקשורתי, של הקמה של אתר חדשות שמבוסס בלוגרים, שבעצם מטרתו תהיה לנסות ולהביא את הסיפורים כמו שהם, לנסות לצייר נרטיבים אלטרנטיביים לחדשות. בעצם כרגע הנרטיב היחיד שאנחנו מקבלים הוא מאוד מאוד ברור והוא די זהה. יש ניואנסים שונים בין הארץ וישראל היום ומעריב וידיעות, אבל הנרטיב הוא בסך הכל מאוד מאוד דומה, נורא ברור תמיד מי הטובים ומי הרעים. אין כמעט ניואנסים. דוגמה מה-24 שעות האחרונות, האירוע שהיה בג'ילזון, נכון? זה קרה במקום אחר. אתמול היה אירוע שהצבא הישראלי טוען שבחור פלסטיני ניסה לירות על חיילים. הסיפור שמסופר בתקשורת הפלסטינית הוא על בחור שעובד בפרויקט צילת כבישים של USAID ולא היה חמוש. ואני לא יודעת מה הסיפור הנכון, אבל העובדה היא שיש שני סיפורים שלחלוטין סותרים אחד את השני, ואין מי שינסה לראות, כנראה שיש אולי אמת בשניהם. אבל השאלה הזאת של האם יש אמת בשניהם או לא, ככל הנראה לא יהיה מי שישאל אותה. אני רוצה לחזור לאיזבט טביב, שדיברנו עליה בהתחלה, ולשאלה הזאת של מה קרה לפני, אני חושבת שזה אחד מההרגלים שיש לנו לשאול, זאת אומרת, מספרים לנו איזשהו רוב, ואנחנו כבר נורא מתורגלים, לשאול אז מה הוא עשה, למה הילדים נעצרו, מה הוביל לדברים האלה, ואיזושהי, הדרך שבה אנחנו חושבים על הדברים מאוד מאוד מובנית, השאלות שלנו מאוד מאוד מובנות, האופן שבו אנחנו מנסים לחפש מידע על אירועים שקורים, מאוד מאוד מובנה, ומאחר וזה תהליך שמתרחש המון המון שנים, נורא קשה לצאת ממנו. אז אם אני ככה, לפני שנפתח לשאלות, אני ככה אסגור את זה ב... המציאות היא לא כמו שמספרים לנו, המציאות היא כמו שאנחנו יכולים לראות אותה בעיניים, והמציאות, הדרך שבה מספרים על המציאות, נקבעת פוליטית, נקבעת על ידי החלטות מסחריות, כלכליות, וכל מיני אינטרסים שאנחנו לא מודעים להם. ובתור צרכני תקשורת זה משהו שנורא חשוב שאנחנו נהיה מסוגלים לדעת. אם היינו הולכים 10 שנים אחורה, אז לא היה לנו אפשרות לחפש אולי מקורות מידע אלטרנטיביים, אבל היום הדברים האלה קיימים. אז גם לנו כצרכני תקשורת יש אחריות להטיל ספק במידע ולנסות לברר אותו ולהבין אותו ולהבין את המורכבויות שלו. כן, ועוד מילה, עוד שנייה נתאר טיפה את הפרויקט שאנחנו עובדים עליו, אבל עוד דוגמה מתוך הספר של דניאל דור שעובר ביניכם עכשיו, הוא מתייחס לסיקור של מעריב באחד מהימים לגבי השאלה של האחריות, מה גרם כאילו לפריצת אינטיפאדה, די כמה ימים אחרי שהתחילה. בשער כתוב באופן מאוד ברור, ערפאת תכנן את הכל. בצד למטה איפשהו, גם בשער כתוב, גורמים בשמאל מאשימים, זה אשמת שרון. בעמוד 17 יש כתבה על זה שהקטונה הבחירה של המשטרה מעריכה שהכל היה ספונטני והתחיל כתגובה לעלייה להר הבית של שרון. עכשיו, זה הפער בין כאילו השוטרים שבשטח והכתבים שבשטח שמדברים עם השוטרים, עם הקטונה שאומרת כאילו זה מה שקרה, הייתה פשוט התפרצות כאילו סביב העלייה של שרון. אבל זה לא מתאים לנרטיב, זה לא מוכר עיתונים, כאילו אם נחזור לאודי יערי ולרייטינג וזה, אז המרחק שדברים עוברים מהשטח, דרך הכתב, אל הדסק, ומשם לעמוד 17 ולעמוד הראשי ולכותרת, התהליך הזה הוא תהליך שהוא טעון ברבדים שיכולים להיות של שיקולים מסחריים, של אידיאולוגיה, של בורות לפעמים, אם לא מספיק מכירים את השטח. וזה חלק מהדבר שאנחנו מנסים לחתוך בפרויקט החדש שלנו, שאנחנו עומדים לפתוח אתר. למי שמכיר את 972, הוא יהיה דומה יחסית ל-972, אבל בעברית, אתר חדש של חדשות ודעות בעברית, שהכותבים בו יהיו האנשים שנמצאים בשטח. כלומר, יהיו כותבים ישראלים ופלסטינים שהם
כאילו פעילים בשטח, שנוכחים בכל רחבי המרחב, בגדה ובעזה וביישובי פריפריה ובכל מקום בישראל ופלסטין, ופשוט מביאים את הסיפורים שלהם מתוך השטח ומדווחים אותם כמו שהם, עם מחויבות. זה אתר שאנחנו פותחים בקרוב, אתר חדש. כן. 972 קיים. כן, אבל הוא באנגלית. זה הולך להיות אתר בעברית. יקראו לו שיחה מקומית. מי יקרא את זה? אנחנו מקווים. אנחנו מקווים. קודם כל כמקור מידע, ולו בשביל אנשים בשמאל שלא מקווים, שלא שומעים על הפגנות של נשים פמיניסטיות ברמאללה נגד הרשות. וחשוב שידעו שיש כאלה, אפילו כאילו בקרבנו. ואם הידיעות האלה מתפרסמות תמיד בערבית, ואנחנו נתרגם ידיעה על הפגנה ברמאללה ונראיין מישהי ברמאללה שמשתפת בהפגנה הזאת ונביא את זה אצלנו, עיתונאים ידעו שזה מקור ידע שאין להם במקום אחר. אנחנו מקווים שעיתונאים יבואו ויוכלו לעשות פולו-אפים כאילו משם, ולהתחיל לעצב מחדש את השיח בכלים חדשים לגמרי שיאתגרו את השיח הקיים, זאת השאיפה. יש משהו שהמוכר נהיה מעניין. תוכנים לנו פרצוף, הוא מתחיל, אנחנו מתחילים להתבקר אליו. ברפאלי פתאום, הדבר הכי יפה, היחיד הכי יפה שיש, כי היא נורא נורא מוכרת. לא שחזרות בנות מאוד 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 יפות אחרות, אבל הן פחות מוכרות. ואז הן פחות מעניינות. יש לה משרד יחסי ציבור טוב. בסדר. ומטבע הדברים, אנחנו נותנים להזדהות עם מה שאתה מוכר לנו ואתה מעניין אותנו, לכן גם כן צופה בארצות הברית תזכה ליותר סיקור מאשר עזה, כי הם פחות מוכרים לנו. וסופה באפריקה, איפשהו מקום, תהיה פחות מסוכרת, גם מעזה אפילו, כי הם ממש לא מוכרים לנו. אז השאלה היא, איך בכל זאת, אם יש איזשהו סיפור הצלחה של סיפורים מעניינים, נגיד סיפור שכן איכשהו הצליח להיות מוכר לנו, בזווית שלנו, אני זוכרת, היה הכוכב נולד. כי זה דיבר על איזשהו עולם משיק. ויכולנו קצת להבין, אבל אולי יש עוד דברים שאנחנו כן יכולים לשמוע על הזרים הקרובים האלה שכן תופסים, שכן מצליחים לשבור את מחסום הרייטינג. אוקיי. בכלל, מה שעושה הומניזציה לאחר, מעבר לזה שהוא מקומם, הוא באמת נורא מעניין. זאת אומרת, רכילות פלסטינית יכולה להיות ממש קלט בסופו של דבר. או כל דבר שזה מרגיש כמו מציצנות כמעט, לגלות את האנושיות שהיא בכלל לא פוליטית באוכלוסייה הפלסטינית. זה איזשהו ערוץ מידע שאני חושב שיכול להנגיש טיפה את העניין של ציבור, שהוא לא באוריינטציה הפוליטית שהיא... נלך מהמוכר נהיה מעניין, ואולי זה בעצם סוגר את כל מהות העניין, כי מה שלא מוכר מפחיד, ואם נכיר, אז מה יקרה לנו? זאת אומרת, אני חושבת שזאת השאלה, אם נכיר ונראה בני אדם בצד השני, מה יקרה לכל המבנה הזה שאנחנו, שהמדינה הזאת ניצבת עליו? תכף אני אתן קצת דוגמאות, אבל אני רוצה לחבר את שני הדברים שהם... בעצם לגבי אובייקטיביות בעיתונות, ואני חושבת שזה חלק באיזשהו מקום נוגע למה שאת אמרת, אין דבר כזה, זאת אומרת, ואני חושבת שזאת אחת האשליות שאנחנו חיים בתוכה המון המון שנים. אין דבר, לא יכול להיות באמת שום, אי אפשר לספר סיפור בצורה אובייקטיבית. גם אם עכשיו אני אבקש ממך לתאר את הנייר הזה, אתה ואני נתאר אותו בצורה אחרת, זווית הראייה שלנו היא אחרת, ומה שמעניין אותנו בתוך הסיפור הזה, הוא שונה לגמרי. ובעצם כאילו, הבחירה הזאת של מה לספר ואיך לספר, אני חושבת שבעיקר האשליה של אובייקטיביות שמנסים למכור לנו המון המון שנים, וזו דרישה המון המון שנים של הציבור, ניסיון להתייחס לעיתונאים כאל צינור להעברת מידע. עיתונאי הוא לא צינור להעברת מידע, כמו שמורה הוא לא צינור להעברת מידע, אם נדבר על עניינים אקטואליים. ואין לו שום סיכוי לעשות את זה. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו מבחינתנו מאוד משמעותיים בפרויקט החדש, זה להיות מאוד מאוד שקופים לגבי האג'נדה שלנו, מה שבדרך כלל לא קורה. ואת לא צריך לנחש מה האג'נדה שלי, היא קיימת, היא נמצאת, היא על השולחן, ולא יכול להיות סיקור שהוא לא מלווה באג'נדה. לגבי הסיפור של כוכב נולד, מוחמד אסף, אני חושבת שזה היה אחד הדרייבים הגדולים מבחינתי באמת, להיכנס לתוך הפרויקט הזה. הסיפור עם מוחמד אסף עלה אחרי הזכייה שלו בכוכב נולד של העולם הערבי.
עלתה כתבה במאקו. הכתבה הזאת זכתה לעשרות אלפי צפיות ומאות שיתופים, שזה דבר שלא קורה בדרך כלל במאקו. ואני חושבת שזאת הייתה הפעם הראשונה שאני קראתי בעברית בתקשורת הישראלי הסבר על מהו שהיד. וזה קרה כי אחד השירים שמוחמד אסף שר בשלבים המאוחרים של התוכנית התעסקה בפתח ובשהידים, בשהידים. אז אני חושבת שזאת בעצם ממש הייתה הגדרה, ופתאום זה לא היה נורא מאיים. זאת אומרת, ברגע שהיה בן אדם, הוא היה סלבריטי, הוא היה מעניין, הוא חתיך וחמוד ושר נורא נורא יפה, פתאום אפשר היה לשמוע באמת על עוד דברים אחרים שאנחנו לא מוכנים לשמוע אותם בדרך כלל. אני רוצה גם להגיד כמה דברים. קודם כל, באמת, דברים מהסוג הזה, אני חושב שיש להם פוטנציאל, הפוטנציאל של לתת אנושיות, פנים אנושיות, הוא דבר נורא נורא חשוב. מבחינתנו, חלק מזה שתהיה קבוצה של כותבים פלסטינים, זה דבר מאוד מרכזי באתר. למשל, שיש כאילו מישהי פלסטין שגרה בנצרת ועובד ברמאללה, ואם זה פרטי, כאילו שהיה לה דייט ברמאללה ערב אחד, וכאילו, ופתאום סגרו את כל המחסומים בדרך לשם, הייתה כאילו כבר התכוננה והתארגנה לזה, בדרך כאילו פה סוגרים, פה סוגרים, פה סוגרים. היא מבינה שהיא יכולה לנסוע ככה, אבל האם היא תגיע בזמן ואיך להסביר, וכאילו, והדבר הזה, או למשל, היא גם כאילו אחד מהדברים שהיא רוצה לכתוב, היא כאילו תכתוב מין כזה על, על החיים בין, בין זה לזה. ואחד מהדברים שהיא רוצה לכתוב זה למשל על זה שאין, כאילו, ומחרפן אותה שאין אין רשת 3G ברמאללה, או בכלל, בשטחים. לא יודע כמה אנשים יודעים את זה. אין רשת 3G, כל האפשרות כאילו של סמארטפונים, סמארטפונים, כאילו של לעשות בהם מיילים ופייסבוק וכאילו כל הדברים האלה פשוט לא קיימים בשטחים בשביל פלסטינים, בגלל שישראל החליטה שהיא לא מקצה לרשתות הסלולר הפלסטיניות את התדר שצריך בשביל לעשות אינטרנט בטלפונים. לא מקצה, כאילו, ויש כל מיני תיאוריות על למה, אם זה ביטחוני כדי שהם לא ישלחו מיילים, או שזה להתעלל, או שזה כאילו, סתם עושים, לא משנה אבל, כאילו, אבל זה אומר שצעירים ברמאללה שרוצים כאילו לשלוח על שני וואטסאפ, אז כאילו אין להם את זה, זה פשוט לא קיים. או כתבים שרוצים להעביר חומר לדסק מהטלפון כמו כל כתב. הכנסת היא לא בת הסמכות בשטחים, המפקד הצבאי צריך, המפקד הצבאי צריך כאילו, כן, להקצות, זה. אבל אני רוצה להגיד עוד שני דברים אחרים. אני חושב שיש הבדל מאוד גדול בין להגיד שאין עיתונאי אובייקטיבי או אין כלי תקשורת אובייקטיבי, שזה כאילו, אין לי שום בעיה עם זה, ואני חתם לכל מילה שלי יעל אמרה, לבין זה שלא יכול להיות אמת, כאילו, בפרסום. אני לא חושב שזה אותו דבר. אני חושב שאתה תמיד יכול להגיד, אוקיי, יש גם זוויות אחרות וזה, זה בסדר, אבל להגיד שאתה קורא כתבה ואתה לא מאמין שזה האמת, נכון, יש זוויות אחרות, אבל אנשי מקצוע, עיתונאים רציניים, שמביאים סיפור מהשטח, דואגים לקבל תגובות מכל הצדדים הרלוונטיים, מנסים לתת סקירה עניינית של מה שהיה, אז ברור שהם יביאו את האג'נדה שלהם תוך זה, וזה בסדר. אני באמת לא חושב שזה רע, אני חושב שזה דבר טוב, וכאמור, זה טוב שיהיה גלוי. מכאן להגיד שאי אפשר ללמוד מזה כלום, ושאין פה מידע, ואין פה אמת, וכל זה, זה אני לא חושב. אני חושב שיש סטנדרטים עיתונאיים בסיסיים שאפשר לעמוד בהם ולהביא דברים שהם אמיתיים. מידע ואמת, אתה כורך את כולם ביחד, ואני לא מסכימה לזה. מידע זה מידע, ואמת זה, זאת אומרת, זה משהו אחר. אמת הוא מושג סובייקטיבי. זה לא משהו אני חושב שאפשר לתאר סיטואציה, אפשר לעשות תחקיר של אירוע מסוים. זה עמדה פילוסופית אוניברסלית, ששני פילוסופים עמדו, אם יש אמת או אין אמת, זה כבר יוצא מהתחום של הסכסוך. מה שאני אמרתי, שאני לא מצפה לקרוא אמת. חשוב לי מידע. שאמירה הס כותבת משהו, נוכל לדוגמה שלה, או מישהו, אני לא יודעת מה. כותב שמה. אז אני יכול להחליט שאני מאמין שאני מביאה, ומישהו יכול להחליט שאני לא מאמין לו. אז זה בדיוק, זה הדבר שיש לי לבעיית. סליחה לה, זה. רציתי להגיד עוד דבר, לגבי אותו אתר שאתם מתכוונים להעלות, שכדאי לשאוף שהוא יהיה כמה שיותר אובייקטיבי. עכשיו, זה קשה. כי למשל, עיתון הארץ, זה העיתון שאני קורא, הוא לא אובייקטיבי. עכשיו, לי זה לא מפריע. אבל אני יודע שרק קהל מאוד קטן קורא את העיתון הזה. אחדים מחברי הטובים שהם בעלי השקפת עולם ימנית, קוראים לעיתון הזה אל-ארד, והם לא קוראים. אני חושב שאתר כזה שבא להוסיף משהו שלא נמצא באף עיתון, כמו שאמרת, צריך לשאוף להיות כמה שיותר אובייקטיבי כדי שגם ימניים יקראו אותו.
אז שנייה, אני רוצה, שנייה, יש פה הרבה אנשים שרוצים להגיד הרבה דברים, אני רוצה להגיד שני דברים קטנים לפני שנפתח את זה לעוד שאלות והערות. אחד, אז שוב, אני כן חושב שאפשר לעשות דברים שהם אמת ושקיפות, זה דבר מאוד יעיל בדרך למציאת אמת. למשל, אם רוצים להגיד כמה טון מלט נכנסו לעזה כל שנה בשנים האחרונות, אתה הולך, אתה מקבל את הנתונים מהצבא, אתה מקבל את הנתונים מכמה גורמים, אתה מציב אותם, אתה שם לינקים, אתה מאפשר, אתה כאילו עושה את העבודה בעצמך של לאסוף את הנתונים ולהציג את המסקנה שלהם, אבל אתה מאפשר לקורא להיכנס לכל, לדוחות הצבאיים ולדוחות פה ולדוחות של יש דין ושל זה, ואתה נכנס ואתה יכול לבדוק האם כאילו לפי הנתונים, האם זה עבר או לא עבר. ברור, בסדר. לא, לא תמיד, הם יכולים לעמוד. אנשים מתבססים על דוחות. שנייה, שנייה, רגע, לא, סליחה, אני מצטער לקטוע אותך. סליחה, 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 סליחה. לא, אני לא רוצה, סליחה. כאמור, לקהל, לאתר יקראו שיחה מקומית. הוא יעסוק במגוון רחב של נושאים, הוא יעסוק גם בסיפורים מהפריפריה ובמאבקי עובדים ומאבקי דיור ומאבקים כלכליים חברתיים וכל מיני דברים שקורים במרחב, והתקווה שלנו זה שכל מיני אנשים ייכנסו כדי לקבל את הסיפורים השונים האלה. זה מה שאתה רוצה להגיד, אבל כן, יש פה עוד הרבה שאלות. לא, אני רוצה להגיד משהו שהוא באמת גם מתקשר לכל העניין הזה של האמת, הסובייקטיביות, האובייקטיביות, כמה אנחנו במקום של הצורך הזה בבדיקת איזון כל הזמן, והרגישויות שלנו לאיזונים, הפעם נרשם סיפור טוב על פלסטינים, אבל אנחנו צריכים אז לאזן את זה, שיהיה לפחות איזה סיפור שנדע מי מתנחל, שגם פלסטיני אחד שעשה משהו לא טוב, כתוב וכתוב בצורה... אז אני חושבת שהמקום של ליצור את המודעות הזאת הרחבה היא גם איכשהו, אני לא יודעת איך עושים את זה, אבל בעיניי החוסר פחד הזה וחוסר איזון צריך איכשהו להגיע למצב הזה, אני לא יודעת איך נגיד לה, זה עשה שאיפה אחרי, לא חושבת שצריך לפחד מחוסר איזון גם בתוך... יש פחד. מצוין, בעיניי מצוין. יופי, יש חוסר איזון בהרבה דברים אחרים. דבר נוסף שרציתי להגיד, אפרופו המקום של הכתבים ומיניות כתיבה, יש המון פעילים אקטיביסטים באמת ואקטיביסטיות בתוך הפעילויות האלה, שהרבה פעמים אנחנו יכולים לראות שגם אנחנו שעשינו כל מיני דברים בחיים לשלום ונורא רצינו שזה כן יגיע לעיתונות, כי חשבנו שזה חשוב. היה לנו את העובדות, את הנתונים, כן חסימה, אוסרה, לא חסימה, אוסרה. דברים מהותיים שגם היינו בשטח יכולנו לראות אותם, כמה שזה היה המקום של להעביר לטלפון האדום, אני חושבת שזה אתר שיכול באמת גם לאפשר לפעילים האלה להרגיש שזה מגיע לאנשהו מעבר לפוסט בפייסבוק שלהם שהולך לאותם קבוצת פעילים שלהם, גם כך. אז אני חושבת שזה יפה מאוד. אני חושב שהדבר המרכזי באופן שבו אנחנו כישראלים, בין אם שמאלנים רדיקליים ובין אם סתם הציבור הרחב, האופן שבו אנחנו מקבלים מידע על השטחים, זה דרך השפה הצבאית. כלומר, ואנחנו תמיד, אפילו, כלומר, כל דיווח של חזי סימנטוב ידבר על קו ועל הפרת סדר. כלומר, הפרת סדר, וזה מושגים שמוזכרים לחלוטין על ידי איזשהו שיח מאוד מאוד קוהרנטי, מאוד מאוד מסודר, שגם יש לו הגדרות ברורות. ואני חושב שכאילו מה שעולה מכל מה שאמרתם, זה שמה שחסר לנו זה דיווח אזרחי מהגדה. מהגדה ומאז, כלומר מהשטחים. ומה שנראה לי שזה דרך קצת מסובבת להגיד את זה, אבל אני חושב שזה אולי הפרויקט הכי חשוב גם פוליטית, זה לעשות איזשהו סוג של נורמליזציה של הגדה, לא רק כאזור מלחמה ולא רק כאזור כיבוש, אלא כאזור שבו, כלומר, מתקיימים חיים. עכשיו, כלומר, לעשות נורמליזציה לכיבוש זה כאילו רע, אבל למעשה אני חושב שכלומר, זה בדיוק הצעד שיוזמה כזאת מבורכת יכולה באמת לעשות את זה. עידן. עידן. לא שאתה, יש כמה עידיים שם, לא? כן. אתה אמרת, דיברת על הפער שיש בין האנשים שנמצאים בשטח ואוספים את המידע, לבין האנשים שעורכים. עד השלב שזה מגיע להתחלה כותרת, אני רוצה לשאול דווקא לגבי הפרויקט שלכם, של האתר, אם יש איזשהו תהליך של עריכה, של קבלה של טקסטים, אי קבלה של טקסטים, האם כל דבר שמוגש לאתר הזה יפורסם? טוב, בעיקרון האתר יעבוד על מודל, קודם כל יהיו עורכים, שנינו, האתר יהיו לו שני מודוסים, אפשר להגיד, כאילו, החלק הארי של הטקסטים שיגיעו, יהיו מכותבים קבועים, כלומר אנשים בעלי ערוצים שמעלים מה שהם רוצים לערוצים שלהם.
אבל כדי שאנשים יהיו חלק מהפרויקט, ויהיו בלוגרים שהם שותפים לפרויקט ומעלים מה שהם רוצים, הם עוברים סדרה של הכשרות משפטיות, מקצועיות, עיתונאיות, של כתיבה, של כל מיני דברים כאלה, כדי לוודא לשמור על איזשהו סטנדרט גבוה. זה בעיקרון יהיה, כל אחד יכתוב שם כאילו הוא כותב בבלוג שלו, אבל ניסיון ליצור סטנדרט גבוה של מי הם האנשים האלה שכותבים ואיך כותבים. בנוסף לזה, אנחנו נזמין פוסטים אורחים וזה, אבל זה, אנחנו נערוך אותם ונהיה אחראים עליהם, אז כאילו... מי האנשים? פלסטינים, מפלסטין, פלסטינים... מי, הכותבים? גם, וגם, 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 יהודים, פלסטינים, גברים, נשים... שטחים גם. כן, אזרחיות, טרנסג'נדרים, רוסים ועוד. מה זה? ההכשרות הן כאילו לכל הבלוגרים, כאילו לכל מי שיש להם גישה לכתיבה חופשית שם. אני לא... תראה, אתה בטח מכיר את הסיפור של כל השלום, או העניין הזה של הצד שמאל, של נפתלי רז, ואני חושב ש... אני לא קורא הארץ. אני יודע שאם אני אקרא את אמיר האס, ואם אני אקרא את... כל אחד בא עם האג'נדה הפוליטית שלו, גם אנשים שיושבים כאן יש להם את האג'נדה, אבל ככה הם רואים את הדברים וככה זה. אני חושב, קודם כל אני מאחל לכם בהצלחה, אני מברך אתכם, אני אקרא אתכם וכל הכל. אבל אני חושב שהיום המטרה צריכה להיות, היא באמת לפנות למרכז, ואיכשהו להגדיל את השמאל, ולא שיפתחו את העיתון וישר יראו אמיר האס, אז יודעים על מה יש לכתוב, ומילן האמרמן יודעים על מה יש לכתוב. ואתם מזוהים כמו שאני מזוהה. ואני חושב שהכיוון צריך להיות באמת, כי אנחנו רואים מה קורה עם השמאל, הכיוון צריך להיות החוצה ולהרחיב את המעגלים, ואני מאחל לכם בהצלחה. ודבר נוסף שלא התייחסנו כאן, לפחות בעיניי, ואני מתאר שבעיני הנוכחים, שוב פעם, כנראה בעניין ההשפעה הפוליטית, העניין של דובר צה"ל. ובתור אחד ששירת בצה"ל ונגד סרבנות, אין ספק שדובר צה"ל מאבד באמינות שלו. אלא אם זה בעיניי או בעיני אנשי השמאל, זה מה שהוא עושה. איך אתם רואים את ההתייחסות לעניין הזה של דובר צה"ל? אוקיי. אני אתחיל בזה שיש לי איזשהו תחביב, שלא נאמר התמכרות מוזרה, לפורום סקופים של רוטר. אני לא יודעת אם אתם מכירים, פורום סקופים של רוטר זה הפורום, פורום מאוד מאוד ימני, שבו עולות כל הידיעות על מה שקורה בעברית ובערבית וכולי, בצורה מאוד מאוד מהירה. הפורום הזה, במובנים מסוימים, אחראי על מסגור של הרבה מאוד מהחדשות ומהידיעות, כמו שאנחנו מקבלים אותם בסוף בעיתונים ובערוצי הטלוויזיה. זה קורה כי הם הראשונים בדרך כלל לעלות, ובעצם מצטטים מהם מה שקורה. זאת אומרת, הרבה מאוד מהדברים התחילו שם, עלתה ידיעה ראשונית, הם בחרו לקרוא לזה תג מחיר, הם בחרו לקרוא לזה התפרעויות, הם בחרו לקרוא לזה פיגוע, והרבה פעמים הם הראשונים, וככה הם מסמנים את הדרך לשאר התקשורת. במובנים מסוימים, יש לנו שאיפה להיות הרוטר השמאלני, זאת אומרת, הראשונים שעולים לפני רוטר, והראשונים שמסבירים אירוע ומסבירים מה קרה בו. אני חושבת שזה אחת ההצלחות, הפורום הזה ופורומים אחרים כאלה שבעצם מביאים מידע מהשטח של המון המון פעילים ומתנדבים וממצבים אותו ומסגרים אותו ראשונים, זה אחת הדרכים האפקטיביות מאוד מאוד של הימין הקיצוני יותר לשלוט בנרטיב ובשיח. אני כן אוסיף איזושהי אנקדוטה, כי אני מניחה שרובכם לא יודעים את זה, אבל אנחנו מדברים על לדבר על מה קורה בפלסטין, הרבה פעמים עולה השאלה רגע ואיך הם יודעים מה קורה אצלנו, אז המצב לא הרבה יותר טוב, אבל למשל יש כבר מעל 10 שנים תוכנית קבועה במען, שזאת אחד הערוצים המשמעותיים הפלסטינים, של עורך מען, העורך הראשי של מען, כל ערב יש לו תוכנית חדשות שבה הוא מתרגם ומסביר את החדשות מישראל לציבור הפלסטיני. זאת אומרת, במובן מסוים יש בצד הפלסטיני הרבה יותר מודעות לצורך הזה להכיר. ואחד הדברים שהוא מדבר עליהם זה באמת על האנושיות הזאת. זאת אומרת, הפלסטיני מקבל את החייל ירה במחסום או החייל נדקר, והוא מתעסק באיך קראו לו ומה הוא עשה. הוא מדבר על המפלגות ומה קרה עם ש"ס ומה קרה עם הבית היהודי ומה קורה עם יש עתיד. ואני חושבת שבמובן מסוים, אז יש לנו... מה זה? נראה שגם יש לי ילדת אחר. כן. לא, ברור שהצורך הקיומי של פלסטינים בלהבין מה קורה
אצל ישראלים הוא יותר גדול, אבל אנחנו מקווים להיות מסוגלים, למשל, לעשות דבר כזה, ומדי פעם לתת סקירה של במה עסקה העיתונות הפלסטינית השבוע, משני צידי הקו הירוק. מה, על מה הם מדברים? כאילו, הם פה, והם מדברים ביניהם על כל מיני דברים, כאילו בבלוגוספירה ובפייסבוק ובעיתונים, אבל הם עושים את זה בערבית. ואף כלי תקשורת ישראלי לא פותח, כאילו, את פנורמה, או את אל-איתיחאד, או כאילו, או את כלי התקשורת המרכזיים הפלסטינים, ולומד על מה הערבים מדברים, על מה הפלסטינים מדברים, מה מעסיק אותם, ומנסה לספר את זה אחר כך לישראלים. הרעיון, כמו שיעל אמרה, להיות הראשונים שמביאים ואומרים, הנה, תראו, זה דבר שקורה עכשיו. כאילו, להיות הראשונים בעברית, ששמים ומציבים ואומרים, זה עכשיו קורה, ואז אחר כך, בסדר, אז כאילו, יכול להיות שלא יכנסו לקרוא אותי, כי אני שמאלני, אבל כאילו, כשידיעות יחשוב שאני מקור מידע שמציע לו משהו שאין לו בשום מקום אחר, שאני נותן לו משהו לפני כל אחד אחר, ואני, כאילו, כמו שאמרה יעל, מסגר את הסיפור, אז כאילו, אז אותו סיפור, בין אם זה תרגום של ידיעה, בין אם זה כאילו כל מיני דברים כאלה, יוכל להיכנס למיינסטרים, ואני כאילו, אני את שלי עשיתי, בסדר, אז יהיו לי פחות קליקים מוויינט, אבל השפה שלי נכנסה לוויינט. אם נצליח בזה, אז כאילו, זה יהיה הישג אדיר. לגבי דובר צה"ל, אכן מקור, זאת אומרת, אם נשים רגע את רוטר וכל האתרים האלה בצד, המקור מידע השני או המקור שעל סמך מילותיו או ההודעות שלו יעלו או ירדו ידיעות בתקשורת, זה באמת דובר צה"ל. זאת אומרת, אם אני מתקשרת כמישהי שעושה הרבה פעילות תקשורתית עם כל מיני פעילות ופעילים בשטח, לעיתונאי ואומרת, קרה X או Y, הרבה פעמים הוא לא יעלה את הידיעה לפני שדובר צה"ל אמר שזה אכן קרה, ואיך בדיוק זה קרה. אותי יצטטו בתור גורמי שמאל אמרו, או פלסטינים טוענים, ודובר צה"ל יצוטט כאמת לאמיתה מוחלטת לחלוטין. כבר לא יצוטט, כלומר... זאת תהיה הידיעה, זאת תהיה האמת בעצם. מבחינתנו, חלק ממה שאנחנו מנסים לעשות זה להגיד בדיוק את הדבר הזה של אנחנו מנסים לייצר עיתונות שהיא אזרחית. זה לא אומר שדובר צה"ל תמיד לא אמין, זה לא אומר שכל מה שדובר צה"ל אומר זה דברי הרוע והפשע, אבל מאחר ומזה יש הרבה מי שמתייחסים לזה כמקור המידע המרכזי, אנחנו מנסים לבוא מלמטה מהשורשים ומהשטח ולקבל את המידע כמו שהוא קורה אצל האנשים עצמם. באופן בסיסי, כאילו הבלוגרים יעלו מה שהם רוצים, אז רוב התוכן יהיה של הערוצים של הבלוגרים, ואם הם יודעים שהייתה פעילות של לוחמים שלום, אז אנחנו מקווים שהם לא יסכימו, אבל כן, בעיקרון, כאילו, זה יהיה מה שהם יבחרו לעלות, ואם אנחנו נדע, אתה יודע, כאילו, אם הייתה איזושהי פעילות ותשלחו כאילו עדכון שזה קרה, נציע להם לכתוב, או שנכתוב אנחנו בעצמנו כאילו איזשהו עדכון שזה לא נעלה את זה, איזה, כאילו, לא ניקח הודעות לתקשורת, אתה יודע, נקרא לזה ככה, כאילו, של ארגונים וזה, הרעיון הוא לא להיות מקום שפשוט אוסף, כאילו, כל דוח של בצלם וכל עדכון הייתה פעילות של לוחמים שלום, פשוט לשים את זה as is. אלא כאילו אם יש מישהו שחושב שזה חשוב, אז הוא יטפל בזה, או שאנחנו נעשה מזה איזשהו עיבוד לידי מבזק, או כאילו נמצא דרך לעשות את זה, או שיכול להיות שיהיו דברים שכאילו יהיו פוסטים עורכים באמת על איזשהו סיפור, כאילו סיפור של משפחה, של מישהו שסרב, של כאילו אנשים שהכירו דרך הארגון, כאילו זה מה שיכול לקרות. אנחנו מאוד מקווים שבמרץ, שיחה מקומית, זה השם. אני מקווה שכאילו תשמיע על זה כל כך הרבה, שאת לא תצטרכי בכלל כאילו להתחיל לחפש בגוגל. אני לא רואה שאתה חשיב. בין הדיווח של בצלם, ובין... אתה קורא אותו דרך אגב? ננטה. כמה ידע, ידע הדיווחים. תראה, אנחנו פה כולנו שייכים לכיוון מסוים. כולנו לא קוראים אותו. כולנו לא קוראים אותו באתר מידע. יש גם על החדשות הכיבוש, אני לא זוכר איך קוראים לזה. במה אתם הוסיפו מעבר לתחום שמופיע בתקשורת, אני כן אני אגיד משהו לגבי הדוחות של הארגונים וכולי, זאת אומרת, אם יש משהו שכן מצליח להיכנס לתקשורת המיינסטרימית, זה הדוחות של הארגונים, זה בערך הדבר היחיד שהתקשורת מסוגלת להקל, כשמדובר במספרים כלליים שאפשר גם לשחק איתם לפעמים לימין או שמאל, זה, זאת אומרת, בוודאי שהרבה מהמידע שאנחנו נקבל יגיע מהארגונים ומהמון המון עשייה שקורית בשטח, אנחנו לא
ממציאים איזה גלגל מחדש. אני חושבת שההתייחסות הפוליטית שלנו קצת שונה מהפלטפורמות האחרות שקיימות, בעיקר בהתייחסות המרחבית למרחב הזה ובניסיון להתייחס למה שקורה בפנים ובחוץ, נלך עוד פעם לדבר הזה, כאחד, כדבר פנימי, שהוא חלק מהמזרח התיכון. הסביבה הטבעית שלנו היא בין טהרן לקזבלנקה ולא בין פלורידה לניו יורק. ואני חושבת שזאת התייחסות אחרת, והחיבור למה שקורה בערבית, למה שקורה בשטח בערבית, זה משהו שבכלל לא קיים כרגע. כן. ואם לתת דוגמה, אז להציב למשל מאבק עובדים שקורה בקריית שמונה, ומאבק עובדים שקורה באזור התעשייה מעלה אדומים, ומאבק עובדים כאילו שהוא לגמרי לגמרי כאילו בתוך חברון הפלסטינית, וזה של כאילו עובדים את זה. זה שלושה סיפורים, אחד רק של ישראלים, אחד כאילו פלסטינים מול מתנחלים, ואחד של כאילו רק של פלסטינים. והם שלושה סיפורים של מאבקי עובדים שקורים בארץ הזאת, וחלק מהמצב של העבודה והכלכלה בארץ הזו. והם שלושה סיפורים שצריכים להיות, והם צריכים להיות גם אחד ליד השני. והעובד שיכנס מקריית שמונה לקרוא את הסיפור שלו, יראה שכאילו שיהיה עוד בנושא, והעוד בנושא זה המאבק של העובד במישור אדומים. ואנחנו מקווים שדרך כלים כמו זה, להתחיל לחבר נושאים ולהציג אותם, לא בחלוקות המאוד מאוד סטיחיות של זה ביטחון וערבים, וזה כלכלה וחברה, כל החלוקות המאוד ברורות האלה, להתחיל להציב דברים, להסתכל על אנשים שחיים פה, כאנשים שאולי שומעים אותם מוזיקה לפעמים, או אולי שומעים אותם ספרים, או כולם כאילו רואים Game of Thrones עכשיו, ואיך זה מתקשר לפוליטיקה שלנו, או כל מיני דברים כאלה, להתחיל להציג אותם אחרת, אנחנו מקווים שזה ייצור עניין, ו... יש כאן עניין, העניין הזה של החמאס. למה ספק יש את העניין הזה, כן. אני לא כל כך הרבה מבקר בגדה המערבית, אבל הייתי איזה פעם פעמיים שם. והם בדרך כלל, אלו שאתה נפגש איתם, הם תומכים בחמאס, ואין ספק. וההבדל הזה בין הרשות הפלסטינאית ובין החמאס זה נושא מאוד מאוד חי, אינטנסיבי, בקרב האוכלוסייה הפלסטינאית בגדה המערבית, ואז אנחנו לא מגיעים לעד. השאלה אם אתם תהיו מוכנים להתייחס לדבר. ברור, מסתכל. זה דבר מרכזי. ברור, אני לא מצליח למין מצב שבו בלוגר שכותב מעזה לא מתייחס לחמאס, כאילו זה המשל כאילו שנמצא שם. בלוגר שכותב על האוכלוסייה הפלסטינאית, בגדה המערבית. כן, כן, בפירוש. על ההבדלים בגישה. אדם פלסטיני שכאילו שחי בתוך המציאות הפוליטית הזאת, כאילו, והוא מצטרף לפרויקט כדי לספר על המציאות הפוליטית שבתוכה הוא חי ושאנחנו לא מכירים. לא יכול להתעלם, כאילו, מהשסע בין פתח לחמאס. אם הוא רוצה גם מעזה? כן.